ראש חודש טוב לכל הצופים, לכל אתר ואתר. ראש חודש, אומר הבן איש חי, מנהגנו להדליק ארבעה נרות. למה ארבעה נרות? כנגד ארבעה עולים לתורה. אחר שהדלקנו את ארבעה נרות, כלומר, יהי רצון שנזכה לראש חודש טוב, לנו, לכל המשפחה ולכל כלל עם ישראל. שיהיה לכם חודש טוב ובשורות טובות.